התחיל האמת די ספונטני, הלכנו לכנס, לכנס פונדקאות לפניכם. ממקום כזה שכאילו די החלטה שמעכשיו להרגע, זאת אומרת שמענו שיש איזשהו כנס בתל אביב, זה היה עוד איזה שעה וחצי, אפילו קנינו כרטיסים, אז בואו נלך, נראה אם יש כרטיסים, ניכנס ונכנס. ואז הקמנו את הנושא של הפונדקאות ופגשנו זוגות שאנחנו מכירים שעשו תהליך של פונדקאות, אבל הכל היה בקטע של בסדר. בהמשך, לא כרגע. וכשדיברתי על זה עם אבא שלי, אז במקרה בדיוק השתחררה על איזושהי תוכנית חיסכון. אמרנו, תשמע, אנחנו מתכננים, אני לא יודע לאן זה יוביל. הכל היה לגמרי ספונטני. ומרגע שחתמנו בסוכנות, זה פתאום היה כזה טוב, אז זה עוד שבועיים, יש תורמת, אז אם אתם רוצים, אז עכשיו. אז נראה לי שהעניין של הורות, כאילו, אני חושב שדיברנו על זה פחות או יותר עוד מהדייטים הראשונים שלנו. כדי לתאם ציפיות ולהבין שאנחנו רוצים להיות הורים. אחרי זה כבר הגענו למסקנות של באמת איך לעשות את זה. יותר מאשר האם לעשות את זה, שזה היה ברור. מה הילד יפה שלי? מה הילד יפה? בן כמה ליבי? ליבי בן 10 ימים. 10 ימים. אתה יכול קצת לתאר לנו את החוויה של הלידה שלו? איך היה? התהליך עצמו היה תהליך מאוד, תהליך די ארוך. חיכינו לזה הרבה זמן, והיה לנו כמעט 2 של ניסיונות ואי הצלחות והפלות. גם התהליך במקסיקו, עד שהוא התחיל ועד שהוא התאפשר וכל הבירוקרטיה, היה מאוד מסובך, אבל הרגע של ההיכרות הוא פרייסלס. בשנייה שנפגשנו והחזקנו אותו בידיים, זה משהו אחר. הופה! איך נוצר הקשר עם האימא הספציפית, או הפונדקאית הספציפית? בקאית דרך הסוכנות, הסוכנות בארץ עובדת מסוכנות מקומית, הם בעצם יצרו מאתרים פונדקאיות רלוונטיות. ואיפה נולדה אלמה? אלמה נולדה בהודו. בהודו. במובאי. והם סגרו עכשיו, כן. לפני 5 שנים. וליבי נולד כאן במקסיקו. הבעיה שפה ההליך הבירוקרטי הוא הרבה יותר מורכב, אז לכן הרבה יותר קשה בעצם להגיע לזה. בסך הכל מקסיקו אישרה פונדקאות, ומיד אחר כך לא אישרה. ובאמצע מה עושים משפטים, כן, התחיל אותה. וואו. היה משפטי מאוד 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 מורכב. וזה כל הזמן לחיות על מיילים והודעות וטלפונים, ומתי ואיך, והכל זה בשלח רחוק. שזה החלק הכי קשה בכל התהליך. בארץ זה לא חוקי, נכון? בארץ לא מאפשרת. בארץ אין תרומת ביציות. מאוד פונדקאות קיימת, אבל אין תרומת ביצית. הבנתי. החלטה לא לעשות את זה עם נשים הייתה שלא ליצור שני בתים בעיקר? שלא ליצור שני בתים, שלא להכניס לתוך מערכת יחסים שגם ככה יש לה את המורכבות שלה והיא שני אנשים עוד גורם, אחד או לפעמים שניים. סיפורים ששמענו שלא תמיד מסתיימים, לא מסתיימים אלא כי יש ילדים, מתחילים ולא ממשיכים בצורה מספיק טובה. לסבן לו, תני לי רגע לסיים, כי ליבי תכף מכירה אותו. הוא הרבה זמן במקלחת, ומתחיל לצעוק. לומר לך בכנות? אין ספק, יש לי שני ילדים, יש לנו שני ילדים, ואנחנו מאוד שמחים וזה, אבל... מבחינתי, אם היית אומרת לי עכשיו שאני יכול לחסוך את כל התהליך ועלויותיו הכספיות, ולאמץ שני ילדים? הייתי מאמץ שני ילדים, גם שאין להם קשר ביולוגי אליי... באמת? בכלום. כן. אי אפשר. אז זה אפילו לא היה בשיקולים. אי אפשר חוקית. אסור. בגדול יש בג"ץ שאומר שמותר, גם לזוגות גברים. בפועל, מאז הבג"ץ הזה, שזה כבר נדמה לי 7 שנים, 4 משפחות... ארבע משפחות בלבד אימצו ילדים. בארץ. 4 משפחות גאות. אולי אפילו פחות מזה. שמתוכם זוג אחד שגברים.
האימוץ בעצם היה נראה לכם פתרון? מבחינתי בשמחה. לא שאתם לא, אין גם... לכם את התחושה שאתם רוצים שה-DNA שלכם יהיה... אני פחות, אני... בערכים שלי זה ממש לא, זה ממש לא ערך עליון. ואני הייתי מאוד שמח גם עם המשאבים שיש לי לעזור לילדים שצריכים שיעזרו להם. עכשיו תנערי כך. מצוין. עכשיו תביא את החיתול שלו. הספר בא בעיקר ממקום שאין הריון, שילדה יכולה להרגיש אצל האמא שנמצאת איתה בבית, שעומד להיות לאח. אז כתבנו לו ספר והקראנו לו אותו בערך חודשיים לפני תאריך היעד. כאן בעצם הצגנו את כל המשפחה, את אלמה, אותנו ההורים, את סבא וסבתות, את הכלבות, וגם את התינוק העתידי עוד לפני שידענו מי ומה הולך להיות. וכאן ממש יש את כל הסיפור מההורים של אלמה, הכלבות של אלמה, בובי ובל. הכנסנו גם את הסבתות כמובן ואת סבא. דיברנו פה על הנסיעה, זאת אומרת שאנחנו מתעדים לנסוע ביחד במטוס ויוולד תינוק. ופה בעצם אלמה והתינוק יושבים ביחד. אלמה וליב יושבים ביחד, ואלמה תקריא לו סיפורים ותשחק איתו בצעצועים, ואנחנו נלך לכל מיני מקומות שאלמה אוהבת, כמו לבריכה ולים, והיא תכיר את הכל לליבי, ויהיה כיף.